So now I'd like to introduce our second laureate, Professor Meni Shalom. Meni bears the distinction of being the first Blavatnik Awards laureate from Ben-Gurion University of the Negev. Now, one thing that Israel has in abundance, that we're certainly lacking in some parts of the United States, is sunlight. I'm always very excited to learn about new materials that are being developed to harness the power of the sun. The title of Professor Shalom's presentation is Metal-Free Materials for Solar to Fuel Conversion. But before he takes the stage, let's get to know him a little better in a short film. מה שמרגש במדע זה באמת היכולת להתחדש וללמוד כל יום משהו חדש. פריצות הדרך האמיתיות מגיעות על ידי זה שאנחנו מאפשרים לעצמנו לפרוט את הגבולות של התחום שבו אנחנו נמצאים. אני מני שלום, אני פרופסור לכימיה באוניברסיטת בן גוריון. נשוי להדר, אבא לעוז, שחה וזיו. שלושת הילדים שלי נותנים לי את המוטיבציה לנסות ולשפר את העולם ואת הסביבה שלנו. כימיה היא כל מה שסובב אותנו. כשאני מסתכל על העולם בתור כימאי, אני מסתכל על המולקולות שמרכיבות את כל הדברים שמסביבנו. אנחנו במעבדה שלנו מפתחים חומרים חדשים אשר יכולים להמיר את אנרגיית השמש בצורה ידידותית לדלקים, בצורה שמדמה את הפוטוסינתזה שבטבע. המטרה הסופית שלנו היא להצליח לקבל שליטה מלאה על הרכב החומר והתכונות שלו מרמת הסינתזה. רוב החומרים שאנחנו מייצרים במעבדה הם חומרים ללא מתכות, דבר שמאפשר לנו שליטה מאוד טובה על התכונות שלהם, ובנוסף החומרים האלו הם קלים, ידידותיים לסביבה וזולים. אחד הדברים המרכזיים שגילינו זה היכולת לפתח משפחה חדשה של חומרים שמבוססת על פחמן, חנקן ואלמנטים לא מתכתיים אחרים שיכולים להמיר את אנרגיית השמש ולאגור אותה בצורה יעילה. פיתחנו מתודולוגיה חדשה שמאפשרת לנו גידול של החומרים האלה על משטחים תוך כדי שליטה על התכונות שלהם בצורה מרבית. וזה מה שאפשר לנו את פריצת הדרך באמת. השיטה שפיתחנו לסנתז את החומרים האלה באמת מאפשרת את השימושים שלהם גם בהתקנים אחרים כמו בטריות, תאי דלק ותאים סולאריים. המעבדה שלי מורכבת מתלמידי מחקר, זו מעבדה מאוד ויברנטית, מאוד יצירתית. מה שאני כל הזמן מעביר לסטודנטים שחשוב ומותר וצריך לטעות. כלומר, בזה שאנחנו מאפשרים מרחב לטעויות ויצירתיות, זה מה שבאמת יכול להוביל אותנו לפריצות דרך מאוד משמעותיות. לזכות בפרס בלבטניק למדענים צעירים זו התרגשות מאוד גדולה, וזה נותן המון כוח גם להמשך. מאוד גאה להיות הזוכה הראשון מאוניברסיטת בן גוריון. יש לנו אוניברסיטה צעירה אבל מתפתחת בצעדי ענק, שאני גאה להיות חלק ממנה. החזון שלי שבעתיד אנחנו נוכל לראות את החומרים האלו כמעט בכל אספקט של החיים שלנו. למצוא פתרונות וחומרים חדשים שבאמת יכולים להוריד את התלות שלנו בדלקים מזהמים. קודם כל, תודה רבה על הכבוד, זה ממש כבוד להיות פה. זה תמיד מביך לראות את הסרטון של עצמך, אז עוד פעם זכיתי בזה. אני קודם כל רוצה להודות באמת למשפחת ללם בלבטניק, למשפחת בלבטניק ולאקדמיה למדעים בישראל ובניו יורק. והיום אני אשמח קצת לספר לכם על המחקר שלנו באגירת אנרגיית השמש באמצעות דלקים על ידי החומרים שאנחנו מפתחים במעבדה. השמש, שכולנו יודעים, השמש סביבנו יש לה את הפוטנציאל לספק את כל צרכי האנרגיה של האנושות. עובדה פשוטה היא שאנרגיה שאנחנו מקבלים בשעה אחת מהשמש יכולה להספיק לשנה שלמה למלא את כל צרכי, לקלקל את כל צרכי האנרגיה העולמיים. וכרגע הדרך הכי טובה להמיר את אנרגיית השמש היא באמצעות המרה על ידי תאים סולאריים, להמיר את אנרגיית השמש לחשמל. אבל כולנו יודעים שבלילה אין לנו שמש. אז מה אנחנו עושים בלילה שכאשר אנחנו רוצים להתקלח ואנחנו צריכים את החשמל שאנרגיית השמש יכולה לספק? אז הפתרון באמת מגיע בצורה של אגירה. והאגירה כרגע, האגירה הכי מקובלת והכי סטנדרטית כרגע היא באמצעות בטריות שכולנו מכירים. הבעיה הגדולה שאם אתם חושבים על הכמות האנרגיה ששדות סולאריים גדולים מספקים, אנחנו צריכים בטריות ענקיות כדי לאגור את כל האנרגיה הזאת, ובנוסף אנחנו צריכים דרך לשנע על מרבית השדות סולאריים הגדולים, הם מרוכזים לא במרכזי הערים אלא רחוק
מהערים המיושבות, ולכן אנחנו צריכים גם אינפרסטרקצ'ר שעזר לנו להוביל את כל האנרגיה הזאת. לכן מדענים וחוקרים בכל רחבי העולם מחפשים דרכים אלטרנטיביות לאגור את אנרגיית השמש. דרך אחת לעשות את זאת היא באמצעות אגירת אנרגיית השמש ישירות באנרגיה כימית. וכל האינספירציה היא מסביבנו בכל מקום. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על התהליך שהטבע עושה במשך מאות מיליוני שנים, הפוטוסינתזה, מה שהצמח הפשוט בחוץ עושה, הוא לוקח את האנרגיה מהשמש ביחד עם מים ופחמן דו-חמצני, מצד אחד משחרר חמצן שכולנו נושמים, ומהצד השני הוא אוגר את האנרגיה בצורה של קישור כימי, בזה שהוא מכין מולקולות גלוקוז, מכין סוכרים שמאפשרים לו לצמוח ולגדול. ומה שהחלום שלנו ושל הרבה אנשים בעולם הוא להצליח למצוא איזשהו תהליך שלוקח רק את אנרגיית השמש וחומרים כמו מים, כמו פחמן דו-חמצני, ועל ידי איזשהו חומר או התקן ממיר אותה ישירות לדלקים. ואז מאפשר לנו את השימוש, ואז מאפשר לנו להשתמש בדלקים האלו לצרכי התחבורה שלנו ולחשמל ולכל מה שאנחנו צריכים. כלומר, התהליך נראה די פשוט. סך הכל אנחנו לוקחים את אנרגיית השמש, מים מהברז אפילו, עושים איזה תהליך שנראה כמו קסם, אבל כולנו מבינים שאין פה קסם, מה שצריך לקרות פה, צריך לנו איזה חומר או התקן שיכול לקחת את האנרגיה הזאת ולהמיר אותה לאנרגיה כימית, ולמשל ליצור גז מימן, שמימן זה דלק שיכול לשמש אותנו להרבה דברים, ללא מזהמים, ולהוות השלב הבא בתחום האנרגיה. ואנחנו, איך שאנחנו עושים את זה במעבדה, חלק מהמחקר מתמקד בתאים פוטואלקטרוכימיים. תאים פוטואלקטרוכימיים מבוססים על מוליך למחצה, שהוא יכול לבלוע את אור השמש וליצור מטענים, פלוס ומינוס, אלה חורים באלקטרונים. האלקטרונים האנרגיה הגבוהה יכולים ללכת במעגל החיצוני, ואז לחזר מים למימן. והחורים יכולים ללכת לפני השטח ולשחרר חמצן, ממש בצורה דומה לתהליך הפוטוסינתזה בטבע. כרגע, למרות שיש המון התקדמות בתחום הזה, אין מוליך למחצה אחד שבאמת יכול לקיים את כל הדרישות שאנחנו מבקשים ממנו. כי אנחנו מבקשים ממנו לבלוע טוב את אור השמש, מבקשים ממנו שיהיה לו מבנה אלקטרוני שמתאים לבצע את התהליך, אנחנו צריכים שהוא יהיה יציב בפני אווירה מחמצנת, וכמובן אנחנו רוצים שהוא יהיה זול ושהוא לא יזהם לנו את המים. ולכן למרות כל ההתקדמות, עדיין כולנו, ברובנו שעובדים בתחום, ממש מחפשים חומר שיכול לעשות את זה. והבחירה של החומרים שלנו מבוסס על חומרים שהם סונתזו לפני כמעט 200 שנה על ידי ליביג אנד ברזיליוס בגרמניה, שהם מבוססים רק על שני אלמנטים, פחמן וחנקן. הם נקראים, זו משפחה של חומרים שנקראים קרבונייטרייד מטיריאל. החומרים האלו יכולים לבלוע את האור בצורה מאוד טובה, הם מאוד יציבים בתנאים כימיים שונים והם זולים, ומה שמאוד מיוחד בחומרים האלו, אתם יכולים לראות אולי את הצבעים של האטומים השונים, של קרבון ונייטרוגן, ברגע שאנחנו מתחילים לשחק במיקום של האטומים, אנחנו יכולים לגמרי לשנות את כל התכונות של החומר. וברגע שאנחנו מתחילים להוסיף אלמנטים לא מתכתיים אחרים, כמו זרחן, בורון וגופרית, אנחנו עוד יותר יכולים לשנות את התכונות. כלומר, אם נוסיף כמות קטנה של זרחן וגופרית לחומר, אנחנו יכולים לגרום לחומר לבלוע את האור בצורה בהרבה יותר טובה. אם נוסיף בור למשל, אנחנו יכולים לגרום לחומר להיות בהרבה יותר יציב, בתנאים יותר קשים. כלומר, יש לנו מנעד שלם של חומרים שברגע שנלמד איך לשנות את המבנה שלהם ואת המיקום של האטומים בתוכם, אנחנו ממש יכולים לקבל חומרים מכל הסקאלה. וכרגע האתגר הגדול בתחום, ותכף אני אסביר למה, הוא באמת איך אנחנו מכינים את החומרים האלו ואיך אנחנו שולטים על התכונות שלהם, על התכונות של החומרים האלו מרמת הסינתזה. ואם אנחנו עוברים לתאים פוטואלקטרוכימיים, כמו שהראינו לפני זה, אנחנו גם חייבים להעביר את כל הידע הזה ואת היכולת הזאת לגדל אותם על משטחים, כי אנחנו חייבים שיהיה לנו בשביל כל מיני התקנים כמו תאים פוטואלקטרוכימיים ותאים סולריים, אנחנו חייבים שהחומר יגדל על המשטח ושהוא יהיה צמוד למשטח בצורה טובה. ולמה זה כל כך קשה? למה כל כך קשה לסנס החומרים האלו עם היכולת לשלוט על התכונות שלהם? בואו נעבור רגע לעולם הלגו. כל החומרים האלו הם מוכנים בסינתזה שנקראת Solid State Synthesis, סינתזה במצב מוצק. מצד אחד זה סינתזה מאוד פשוטה. אנחנו לוקחים את החומרי מוצא שלנו ואנחנו מחממים אותם לטמפרטורה גבוהה בתנור.
אבל אז אם תדמיינו את אבני הלגו כחומרי המוצא שלנו, כחומרים שאנחנו מתחילים, איך אנחנו גורמים בטמפרטורה גבוהה ללגו הירוק למשל, להגיב שם עם הלגו הלבן. ואם אנחנו עוברים, אנחנו מדמים את כל אבני הלגו למולקולות בהם אנחנו מתחילים את הסינתזה שלנו, איך אנחנו גורמים אפילו במקרה הכי פשוט של 2, של מולקולה אדומה, להגיב עם המולקולה הסגולה בטמפרטורה גבוהה. ואיך אנחנו חוזרים על זה כל פעם מחדש, כי בסופו של דבר זה שני מוצקים שצריכים להגיב עם עצמם. ואז עלה לנו הרעיון, לפני מספר שנים עלה לנו הרעיון. מה אם לא נתחיל בכל התערובת של הלגו הזאת בסינתזה כחומר מוצא? מה אם קודם כל לפני נסדר אותם מבנים מאוד מסודרים? ואלה יהיו החומרי מוצא שלנו. כלומר, אנחנו קודם כל נסדר את האבנים בצורה שאנחנו רוצים, ואז בגלל הסדר הזה, האם נצליח לקחת את הסדר הזה שבנינו ולהעביר אותו לחומר הסופי. וכפי שאתם מבינים, בזכות זה שאני עומד פה, הצלחנו במשימה בשנים האחרונות. ואם אנחנו הולכים חזרה לעולם, מעולם הלגו לעולם המולקולות, אז התחלנו בצוות הכי פשוט שקיים, שני אבני בסיס הכי פשוטות להכנה של החומרים האלו, מלמין בטורקיז וציאנוריק אסיד בסגול. ואז התחלנו להוסיף, לבנות מהם ולהוסיף עוד מולקולות אחרות, ובנינו מבנים סופר מולקולריים. ובאמצעות הבנייה של המבנים האלו, אנחנו ממש שולטים ברמה האטומית איזה מולקולה נמצאת ליד איזה מולקולה. וברגע שהשתמשנו בקומפלקסים האלו וחיממנו אותם בטמפרטורה גבוהה, הסדר נשמר. כלומר, אנחנו יכולנו להחליט איפה יהיה לנו סולפור, איפה יהיה לנו פוספור, איפה יהיה לנו עודף של פחמן וכדומה. ועל ידי זה יכולנו לשלוט על התכונות של החומר, ולהבין קודם כל את החומרים, את התכונות הפוטופיזיקליות שלהם בפוטואלקטרוכימיה, ואז להשתמש בהם עד לרמה שאנחנו יכולים לחזות מרמת איזה מולקולה אנחנו נתחיל בהתחלה, ואיזה תכונות יהיו לחומר הסופי. ובאמצעות זה בשנים האחרונות הצלחנו לעשות גלריה שלמה של חומרים ומבנים מאוד מורכבים, שתמיד היו חייבים המון טמפלייטים או אמצעים אחרים כדי לעשות אותם. רק באמצעות השיטה הזאת הצלחנו לעשות צינורות חלולים, כדורים, הצלחנו אפילו לרדת לרמת כמעט חומרים בעובי ננומטר בודד, עד לרמה של חוטים שבאורך של 4 סנטימטר, וכל זה רק באמצעות השיטה הזאת שפיתחנו. אבל עדיין, אחר שאנחנו חוזרים לשאלה ההתחלתית, אני הבטחתי שאנחנו יודעים לעשות עם תא המרת אנרגיה באמצעות תא פוטואלקטרוכימי, אבל ברגע שרצינו לעבוד, להתחיל ללמוד את החומרים האלה, תאים פוטואלקטרוכימיים, נכנס לנו ממד חדש של קושי. איך אנחנו מעבירים את כל הידע שצברנו מהסינתזה של ההפקה וכל הסידור למשטח? כי כדי שמשטח יעבוד בתאים פוטואלקטרוכימיים, חייב להיות לו קונטקט טוב וחיבור טוב למצע המוליך. וגם רצינו לעשות את זה ועדיין לשמור על התכונות של החומר. ולמזלנו, לפני 4 או 5 שנים הגיעה באמת פריצת דרך במעבדה שאפשרה לנו, שפיתחנו עוד פעם שיטה שמבוססת על כימיה סופר-מולקולרית, להעביר את כל הידע הזה למשטחים, ואז זה פתח לנו עולם, ברגע שהתגברנו על המכשול הזה, פתח לנו עולם חדש, שיכולנו לגדל את החומרים האלה עם איזה תכונות שרצינו, כמעט על כל המשטחים, עם שליטה מאוד טובה על התכונות האופטיות שלהם, התכונות הכימיות שלהם, גם עם היכולת אפילו לגדל אותם מצעים גמישים, מה שאפשר לנו המון לחקור אותם בהתקנים אופטואלקטרוניים, וזה ממש פרץ לנו את היכולת לחקור קודם כל את התכונות האינטרנזיות של החומר, ואז משם לקחתי זה להתקנים כמו תאים סולאריים, light emitting diode, לדים ותאים פוטואלקטרוכימיים. ב2-3 דקות האחרונות שנשארו לי, אני רוצה לראות לכם למה אנחנו כל כך מתרגשים מהמחקר על הפוטואלקטרוכימיה. בצד שמאל, בגרף בצד שמאל אתם יכולים לראות בציר ה-X פרמטר מאוד חשוב בתאים פוטואלקטרוכימיים. זה הזרם שבפוטנציאל של פיצול מים תחת הערה. בציר ה-X אתם יכולים לראות את השנים. לפני 2018, לפני שהתחלנו את המחקר הזה ואת הפריצה בגידול המשטחים, הזרמים היו מאוד מאוד נמוכים, כמעט זניחים, אפילו בספרות זה היה חומר שנחשב כלא עובד בכלל בנושא הזה. ואז מ-2018 ו-2019 שהתחלנו באמת להצליח והתפתחנו בתחום הסינתזה של החומרים והיכולת לגדל אותם, ואתם יכולים לראות שעלינו ביותר מ3 סדרי גודל, והגענו לערכים שהם כבר ערכים שדי משתווים לרוב החומרים שנמצאים כרגע, שהם מבוססים על מתכות ונמצאים כרגע בספרות. אם אתם מסתכלים בצד ימין, זו הייתה הדגמה הראשונה אי פעם, שתא פוטואלקטרוכימי מסוג קרבוניטריד יכול לייצר מימן. אתם רואים שם, אני מקווה שאתם רואים שם את הבועות מימן שנוצרות.
הדרך שיש לנו עוד ללכת היא ארוכה, אנחנו צריכים להגיע, הראיתי לכם את ההתקדמות שלנו, זה ההיסטוגרמות האדומות. אבל לאן שאנחנו באמת רוצים להגיע זה ההיסטוגרמה הירוקה. יש לנו עוד הרבה, יש לנו שאיפות גדולות, יש לנו עוד הרבה דרך כדי להגיע לשם, אבל אני בטוח שאנחנו נעשה את כל מה שביכולתנו להגיע לשם, ובהם בדרך נמצא המון דברים מרתקים. ורק עכשיו בשקופית האחרונה מה שאני רוצה להראות, עד עכשיו הראיתי לכם, באמת התמקדתי בתאים פוטואלקטרוכימיים ובקרבוניטריד. אבל השיטה הזאת של ההכנה במה שאנחנו עושים במעבדה, אפשר לנו את היכולת לפתח חומרים דו-שכבתיים ללא מתכות שמבוססים על אלמנטים של פחמן, זרחן, גופרית ונטרן, ניטרוגן, חנקן, ומה שזה מאפשר לנו, זה מאפשר לנו עכשיו לחקור את החומרים בספקטרים רחבים יותר של האנרגיה. מאגירת אנרגיה על ידי חומרים שמבוססים על פחמן, דופטים, מטרואטום אחרים לבטריות ולפיול סל, להתקנים שיכולים להמיר את אנרגיית השמש או לחשמל או לדלקים, ועד לחומרים שהם נורא עמידים בתנאים קיצוניים וכעמידים כמעכבי בעירה. ואחר הגעתי לחלק שאני הכי אוהב בהרצאה, את התודות. אני קודם כל רוצה להודות כמובן למשפחה שלי, להורים שלי, שכל החיים תמכו בנו הרבה רק כדי שנתפתח בכיוון שרצינו, למשפחה היקרה שלי, לאשתי, שהיא גם החברה הטובה שלי ב-20 שנים האחרונות, וכמובן לקבוצת מחקר שלי, שחלקם פה, תודה רבה שבאתם, שחלקם פה, שבלעדיהם בסופו של דבר, בלעדיהם לא היינו מגיעים לאן שהגענו, כי הם באמת הכוח מניע, והרבה פעמים הרעיונות וההתקדמות מגיעה מהם, ואני שמח, ולהודות לכל הקרנות מחקר שעזרו לנו לבצע את המדע הזה. תודה רבה. Thank you, Manny. Questions from our in-person or virtual audience? If you're tuning in online, feel free to type in your questions into the chat box. I can see a hand raised here and a couple on the left-hand side as well. אתם עובדים בשכבות, בחד שכבתי או רב שכבתי בחומרים האלה? זה רב שכבתי. אין הגבלה. אין הגבלה. אתם, את הסינתזה של החומרים, אתם משתמשים בעצם ביחידות בנייה לא של היסודות עצמם, אלא של חומרים שכבר קיימים כדי לאפשר את הסינתזה. האם זה בעצם מציב לכם סוג של גבולות, כאילו בכמה אתם מסוגלים לשלוט בתכונות של החומר? אתה מתכוון שאנחנו לא משתמשים באלמנטים הבסיסיים, כמו זה מציב איזה שהם גבולות, אבל מצד שני זה גם מקל, כי אנחנו מתחיל למשל עם חומרים שיש להם קישור של כבר פחמן שמקושר לחנקן, ובהרבה יותר קשה להגיב אם תיקח את האלמנטים כמו פחמן וגז חנקן למשל, בהרבה יותר קשה להגיב, אתה צריך תנאים בדרך כלל יותר פיזיקליים כמו chemical vapor deposition כדי שזה יקרה. במקרה שלנו השליטה שאנחנו משיגים היא מאוד טובה לכימיה של solid state synthesis. אני שומע את עצמי אצלה. I can hear myself, no, sorry. אבל אם אתה באמת רוצה לקבל שליטה בשכבות מאוד מאוד דקות, אז יש שיטות אחרות שהן יותר פיזיקליות. אבל כדי באמת לשלוט על סדר של אטומים אחד ליד השני, השיטה שלנו כרגע היא הכי מתקדמת שאפשר. איך המחקר שלכם, כשיישמו אותו בשטח, אמור להיראות מבחינה מסחרית? זה לא יראה כמו זה... תאים פוטואלקטרוכימיים קצת עדיין רחוק, כי כרגע יש את הטכנולוגיה כמובן של תאים סולאריים שיכולים להיות מחוברים לאלקטרולייזר מבחינה מסחרית. כל עוד לא יגיע, שלא נגיע לגרף הירוק שהראיתי, אם הגעת לזה, אז ייראה כמו כל, יהיה לך פשוט שדות כמו שמורכבים עכשיו, כמו שיש שדות סולאריים, אותם פאנלים, אבל שיהיה להם גם נוזל, אבל צריך להיות להם גם אאוטלט לגז. כלומר, הם צריכים. אבל מה שהיתרון בטכנולוגיה הזאת, שתאים סולאריים לפעמים לא יכולים לעשות, זה אם למשל אתה צריך, נגיד, ממן on demand, אתה צריך במקום, אחר אתה באונייה, ואתה צריך לייצר ממן להניע את האונייה, למשל. אז תאים סולאריים בבטריות אולי לא תמיד יעבדו לך שם, בגלל שהם יהיו יותר גדולים, וזה יכול לעבוד לך. אבל מבחינה מסחרית אנחנו עדיין
כאילו התחום הזה עדיין רחוק מלהיות ממוסחר. כשהתחלת לדבר, אמרת שהשמש עובדת רק ביום. יש לך איזה פתרון ללילה, ואתה בעצם מדבר על הגירה. נכון. שיטה של הגירה. כמה יותר יעילה מהשיטה הנוכחית? השיטה של הגירה כרגע יותר יעילה בגלל שכרגע כדי לאגור למשל את אנרגיית השמש בתאים סולאריים, אתה סולארי מייצר חשמל, בדרך החשמל אתה צריך לעבוד לבנות אלקטרולייזר שלמשל ימיר אותו למימן, או שיאגור אותו בבטריות. שגם בטריה, אם אתה תסתכל על הגודל של בטריה, צריך כדי לאגור לטס הזה, היא תופס יותר שטח מכל השדה סולארי. במעבר למימן יש המון מחקר, אבל יש לך את כל הסטרקצ'ור של האלקטרולייזר, שאתה צריך לחבר את החוטים, אתה צריך לבנות אלקטרולייזר שלם, שגם שם יש את האתגרים. כרגע, אם אני הייתי צריך מימן הביתה, הייתי עושה את זה בשיטה של תא סולארי עם אלקטרולייזר, אבל זה כבר קיים, אנחנו מחפשים את השלב הבא. So you showed a gallery of carbon nitride materials. Were a lot of those different materials that you created, were they proof of concept, or do they have specific functions or properties that you were looking for? Some of them we just made for fun, to see if we can, to see the gallery. Some of them really have the function that we could design even the surface in terms that it will be more catalytic for specific reaction. For example, for photocatalysis, for heterogeneous catalysis, to absorb metal, and other. With time, we really developed the knowledge how to really envision what will be the final properties of the material. That means that now if sometimes we see an application that we want to target, we know how to design the material from the starting label. This, I think, the power of the synthesis here. Many, perhaps I can ask the last question, and then we'll let you go. You talked about having to arrange phosphorus, boron, carbon, sulfur in these different compounds to try and come up with properties that have, materials with very desirable properties. Are you using machine learning, AI technology at all to try and help predict combinations and permutations of molecules that would give you the most desirable properties in these new materials? I think that unfortunately we are still not there. Because also when we started with only the two simple monomer, cyanuric acid and melamine, I was thinking, okay, it will take us 6 months and we finish and we understand everything about it. And still for 8 years, we still understand new stuff about only these two molecules. I mean, it will take time till we'll be able to go to the next step on really having it in a large-scale prediction. I think we may have some other Blavatnik Awards laureates in the United Kingdom and the United States that might be able to partner with you and help you in some of that as you move your research forward. Thank you so much for your presentation.